שלום לכולם, כאן כריסטו גריגורוב, מהנדס אפליקציות בחברת מיני סירקיטס ישראל. היום אני רוצה לדבר איתכם על איך לבחור את כבל ה-RF המתאים ביותר לצורך שלכם. מה בעצם הפרמטרים השונים שמאפיינים כבל RF ועל מה כדאי לשים לב בבחירת הכבל. באופן כללי אפשר לחלק את משפחת הכבלים לשלושה סוגים. כבלים שהם אינטרקונקט, כבלים שהם טסט קייבלס וכבלים שהם ארמורד טסט קייבלס. כבלים שהם אינטרקונקט, כלומר שנועדו לחיבורים סטטיים בין יחידות RF נייחות, כמו למשל בתוך מגירות, פאנל אחורי או כל מקום בו החיבור קבוע. הכבלים הללו הם בדרך כלל קשיחים ומזכירים את הסמי ריג'יד, אך ניתן לכופף אותם ביד, בניגוד לסמי ריג'יד שדורש מכונת כיפוף מיוחדת. נקודת התורפה שלהם היא החיבור העדין יותר בין הכבל למחבר בקצהו, ולכן הם לא מתאימים לשימוש מעבדתי מאומץ. משפחה נוספת של כבלים הם טסט קייבלס, כלומר נועדו לשימוש מעבדתי הכולל חיבורים וניתוקים מרובים. הכבלים הללו הם גמישים יותר, כוללים כמה שכבות של מיסוך לבידוד טוב יותר, וכן הגנה מיוחדת באזור המחברים, הנותנת עמידות וחוזק נוספים. המשפחה השלישית היא כבלים משוריינים, Armored Test Cables, וביניהם גם כבלי RF ל-VNA, שנועדו לציוד מעבדתי רגיש. כבלים הללו מבוססים על המשפחה הקודמת, וכוללים שכבת הגנה נוספת ששומרת על הכבל מפני מאמצים מכניים חיצוניים, כגון כיפוף או פיתול יתר. בואו נראה מה הפרמטרים השונים שמאפיינים כבל RF. דבר ראשון זה האימפדנס האופייני שלו. לרוב זה הולך להיות 50 אום, כי רוב האפליקציות של RF הם ב-50 אום, פרט לקייבל TV וסאטלייט, ששם זה 75 אום. התדר המקסימלי איתו ניתן לעבוד עם הכבל. בדרך כלל, מה שמגביל את התדר המקסימלי הוא לא הכבל עצמו, אלא המחברים שנמצאים בקצוותיו. למשל, מחבר מסוג N-Type יכול להתאים עד תדר של 18 GHz, ומסוג SMA עד 26 GHz, בעוד שמחבר מסוג 1.85 מילימטר יכול לשמש עד 67 GHz. כמו כן, יש את אורך הכבל הנדרש. חברת מיני סירקיט מציעה הרבה כבלים קטלוגיים באורכים החל מ5 סנטימטר ועד 15 מטר. ויחד עם זאת, אם אתם צריכים מידה מיוחדת, ניתן גם להזמין כבל בהתאמה אישית. פרמטר נוסף זה הפסדי המעבר. הפסדי המעבר או ה-insertion loss תלויים במבנה הכבל, האורך שלו וסוג המחברים. בדרך כלל כבלים שיש להם הפסדי מעבר מאוד נמוכים, יהיו מאוד רגישים לכיפופים ומאמץ מכני וניתן יהיה לפגוע בהם בקלות. מכיוון שחברת מיני סירקיטס מתחייבת לספק מוצרים אמינים, עמידים ואיכותיים, נכון להיום היא נמנעת מלייצר ולספק כבלים מסוג low loss. פרמטר נוסף זה תיאום. תיאום או return loss תלויים מאוד במחבר ובאופן החיבור בין הכבל למחבר. התופעה של חוסר תיאום מאוד מורגשת בחיבורים שהם לא חלקים, למשל בחיבור של מחבר זוויתי של 90 מעלות. יצרנים רבים פשוט מלחימים את הגיד המרכזי של הכבל בניצב לפין המרכזי של המחבר, והדבר הזה פוגע בתיאום הכבל במיוחד בתדרים הגבוהים. בחברת מיני סירקיטס משתמשים בכמה פטנטים מיוחדים שנועדו לשפר בצורה משמעותית את התיאום. אחד מהם הוא החיבור ישיר בין הגיד המרכזי של הכבל לפין המרכזי של המחבר, גם במחברים שהם בזווית 90 מעלות. זה מבטיח שהכבלים של מיני סירקיטס יהיו מתואמים היטב גם בתדרים הגבוהים מ-18 GHz. פרמטר נוסף לא פחות חשוב זה הגמישות של הכבל. מצד אחד ככל שכבל יהיה גמיש יותר, כך יהיה נוח יותר לעבוד איתו, אך מצד שני זה יכול להביא לפגיעה בחוזק המכני שלו והעמידות שלו לאורך זמן. כבלים גמישים מאוד דורשים טיפול עדין יותר או תוספת של הגנה, כמו למשל הכבלים המשוריינים שלנו. שימו לב שהשריון הוא בעצם שכבת הגנה נוספת שלא מאפשרת כיפוף יתר של הכבל ובכך מונעת את השבירה שלו. ואם כבר דיברנו על גמישות, אז חשוב גם לציין שפרמטר נוסף זה העמידות של הפאזה כתלות בכיפוף. בכל פעם שכבל משנה את הצורה שלו, נוצר שינוי פיזי באורך שלו.
השינוי הזה אומנם הוא מזערי ולא נראה בעין, אך הוא יכול להיות משמעותי מבחינת האורך החשמלי של הגל העובר בכבל. התופעה הזאת מורגשת במיוחד בתדרים של גלים מילימטרים, שם האורך החשמלי האופייני הוא כשם של הגלים, מילימטרים ספורים. במידה ונדרשת עמידות פאזה כתלות בכיפוף, אני ממליץ לכם לבדוק את המשפחות של ה-T40, T50, E67 Vinax, שנועדו לשימוש במיוחד הזה. ופרמטר נוסף זה ההספק המקסימלי. ההספק המקסימלי שניתן להעביר בכבל RF תלוי בפרמטרים שונים, ביניהם סוג המחברים, מבנה הכבל, תדר העבודה, גובה מעל פני הים ואפילו טמפרטורת הסביבה. בדפי הנתונים של הכבלים של חברת מיני סירקטס תוכלו למצוא את המידע הרלוונטי בחלק השמאלי העליון. ושם מצוין מה ההספק המקסימלי שניתן להעביר בכבל בהתאם לתדר העבודה. עד כאן להיום בנושא כבלי RF. במידה ואתם רוצים להתייעץ ולבחור את הכבל המתאים ביותר לצורך שלכם, אתם מוזמנים ליצור קשר, אנחנו נשמח לשרת אתכם ולעזור לכם, אנחנו כאן בשבילכם. תודה ולהתראות בסרטון הבא.